לא נמסרה תגובה. רשתות האופנה מנסות להילחם על כל הכוח בגלל התחרות העזה ביניהן, והדרך לשמר לקוחות היא להקים מועדון מיוחד שבמסגרתו ינתנו הטבות. רגע לפני שהמחירות סוף העונה מתחילות, עדינה גר בתקה עם חן לחברי מועדון משתלם יותר. כן, בבקשה, יש כרטיס מאטר? לא, אין לי. כרטיס חבר המועדון היה בעבר פופולרי בעיקר ברשתות השיווק, אבל רשתות האופנה כבר מזמן זיהו את הפוטנציאל במעגל הלקוחות הנאמן, והפכו אותם לפחות בחלק מהרשתות לאטרקטיביים במיוחד. יש לי סבון של פעם, של לוצ'י, את ללין, את קסטרו. מועדון יש לה? אין לי. העלות היא 69 שקלים, לקבל את הכסף בחזרה בחודש הבא כשובר מתנה לחנות. התחרות מאוד גדולה בשוק, ואנשים מבינים שכדי שהלקוח יישאר נאמן אצלך ברשת, אתה צריך לתת לו הטבות, אתה צריך לתת לו דברים מיוחדים שירגיש גם מיוחד. וזה בדיוק הזמן להצטייד בכרטיסי חבר מועדון. בחלק מהרשתות מקיימים פרי-סייל, מחירה מוקדמת לפני הסייל, רק למי שמחזיק כרטיס חבר בארנק. כמה יצא לך לשלם פחות הפעם? 60 שקלים. זה כולל גם את המבצעים וגם את הכל, אין בזה פחות ניקוד או יותר ניקוד, מה שאת קונה זה תמיד נחשב. שילמתי רק על השריג והתחתונים הם בחינם. בעבר השוק כולו התייחס למועדון כמשהו שהוא nice to have, איזושהי רשימת תפוצה, איזשהו פרסום, ערוץ פרסום זול, זה כבר ממש לא שם. בפריסל ובסל עצמו מצטרפים המון חברי מועדון, בתקופה הזו במיוחד המחירים מאוד נמוכים, עדיף לך לקנות עם מועדון, זה יוצא יותר זול מאשר תקנה בלי המועדון. ובלי ספק חברות האופנה מגייסות בתקופה הזו חברים חדשים למועדון, אם עד היום הגבתם מיד בסירוב, כדאי שתשקלו זאת שוב. בכל הזדמנות שלי אין מועדון, אני פשוט משתמשת בכרטיס מועדון של אמא שלי, ולה יש לכל מקום אפשרי פשוט. ברשת שלנו חבר המועדון משלם 69 שקלים לשנה, ומקבל מיד במקום קופון לקנייה בחודש עוקב של 69 שקלים, כך שהוא בעצם מקבל את הכסף בחזרה. אנחנו לא משקיעים כסף בפרסום במדיה, אנחנו בעצם נותנים לחברי המועדון שלנו הרבה הטבות, לדוגמה 50 שקלים מתנת יום הולדת, זה אפשר לקרוא לזה גם סוג של פרסום, כי אנחנו נותנים אותו ללא התנייה. ברשת קסטרו למשל חבר המועדון עולה 80 שקלים, החידוש מדי שנה 50 שקלים, אבל אם תצטרפו בתקופת הסייל תצברו כמות נקודות כפולה כבר בקנייה הקרובה. חברי המועדון שלנו, חברי סיו, נהנים הרבה יותר בתקופת סוף העונה. אין אצלנו כוכבים ואין התניות, הם צוברים נקודות גם בתקופה הזאת, כך שלמעשה יש להם 10% צבירה נוספים על מחירי הסייל המוזלים מלכתחילה. לפני שאתם מחליטים להצטרף למועדון החברים, בדקו אם זה באמת משתלם לכם. ככל שאתם קונים יותר באותה הרשת, כך הכדאיות הכלכלית עולה, ובתוך זמן קצר תוכלו לשם שינוי לצבור כסף בחנות שבה אתם נוהגים לבזבז ממילא. לא תמיד משתלם. ועכשיו שווה בדיוק.